ו... לא יכול. עומד לעשות את תכונה בועציתי. וואחד בלפי. וואחד בלפי. תראה להם. תראה להם את הפצפוצים המגידים. רגע. תראה להם את הפצפוצים המגידים שהוא מצא. עכשיו מתחילים. שימו לב. לא... עוז לא אוכל, לא אוכל, הנה, הנה. לא אוכל, הוא לא אוכל, הוא לא אוכל. אוקיי. יאללה. אני, לרשני. הנה, אנחנו נגלו. לא, לא. עכשיו אנחנו נגלו. אתם רואים, זה קשה, יש בפנים פצפצים. עכשיו עוזי רק את זה, היה... עכשיו עוזי רק את זה לתוך הקופסה. יאללה זהו. לראות. כן, כן.